ומוח קר כמו אנטארקטיקה, בן זונה בלי טקט אבל יש לי טקטיקה, כל ביט יושב עליי כמו נורטיקה, כשאני שואל מי שולט פה זו לא בדיקה, זה הבן וו אל הקוף היי, השם משפחה מתחיל עם האות ביי, מרים שכונות ומדרכות מלוד עד בומביי, עושה פה את שלי מייצגת למד ועבדלת הם יודעים, זו מוזיקה לשודים לא מוזיקה לילדים, חצי מהמשחק מלא בפאקינג מונה ביס, רבע שתקוע ועוד רבע שמעיז, מוריד את המטרה כמו דוד את גוליית, בוא תראה לי מי יכול עלינו ביחד, שולט בכדור כמו נאמר בסי, לכולם יש סיכוי והסיכוי שלך אפסי, לא תוציא ממני את השכונה גם אם אני ברומא, נחש לאן אלך אם אפול לתוך קומה, ראיתי כבר הרבה כדי לדעת מספיק, חיים ואנשים שהולכים בצ'יק, זה לא משחק, יביאו כלי תביא טיל, יביאו את הטנק, אל תשמור על הכסף, תשמור על הגב, כולם יתנקמו אם תסדר להם מצב, יש אויבים גם לזאת וגם להוא, אם יקרה פה איזה קטע כולם ישמעו, הנה יש גם טלפונים וכולם יראו, אם לא תשבור להם את היד שוב יחזרו, כנראה זו הסביבה, יש שיושבים על תיק, יש שיושבים שבעה, בן זונה עזוב לבוא לבד תבואו שבעה, זה מקום שבו דקתה כמוך יתבע, כי יש פה כרישים על הכבישים, אנשים שהם נחשים, לא בא לספר שטויות וגם לא לחרטט, כמו סרט דוקו יש לי רק אמת על הסט, פט ביגידי בית וו ולקוף, מתחרים שפנים מעלים אותם בפוף, מחפש את הקטר הם פה מחפשים צוף, מכור אל המשחק הם רק מכורים לבוף, אז אוף יאללה אוף גבר, שלא תיאלץ לראות מי ילווה אותך לקבר, בן זונה יהיה גרוע לא יהיה בסדר, אם לא רואים אותך בכלל גם לא יראו ממטר, מעל גלי האתר זה הפייטר מן, אני פה בסך הכל מתאמן, רק כדי לתת לאמא צ'ק שאמן, ובדרך גם לתת מה שאתה לא נותן, היפ-אפ מהעת ישר אל התמונה, תפלי נרקומן כל שיר שלי מנה, למד ועבדת איינשטיין זו השכונה, ונעשה את זה פה בגדול לא בקטנה נביא, מה שאף אחד עוד לא הביא, שים פה בי, כוח אומץ ולב קרבי, אני לא נביא, אבל ידעתי כבר לפני שנתיים, כולם פה ידעו מה זה סשן בשמיים, מים אל האדמה אבל המים הם דם, שום כמו לא ישכח את הבם בם, אז פה פשוט סתם לא כדאי להתעסק, מפיל בני זונות עוד מהסאונד צ'ק, מלא מקבלים ואלפא